יאללה, בדיוק רץ. עוד שנייה לפה. יש למישהו שאלות על הדברים שעשינו לפני שיצאנו להפסקה? אוקיי. אז קושי רימן עשינו כמה שאלות, אני חושב ש... על קושי רימן עצמם, כן, מיצינו את העסק. אני עובר במעלה הסילבוס כמו שתכננתי, אז יש פה איזשהו, השבוע השלישי מדבר על כאילו התכנסות של סדרות וטורים. הדברים האלה או שמופיעים בכל מקרה אחר כך, בטורי לורן וכן הלאה, אני לא יודע כמה צריך להתקל בהם יותר מדי, אבל כן, חשבתי לעצמי פה איזושהי שאלה שראיתי על זה, ואמרתי שאולי שווה לעשות אותה. זה 2023 ב', שאלה 1. שנייה, אני אסביר מה שאני כן רוצה להסביר, ואז ניגש לשאלה הזו. אוקיי. הסדרות בטורים. בהקשר המרוכב, הדברים מאוד דומים למקרה הממשי. ושוב, זה לא שעכשיו אני אומר לך, יאללה, חנקו. בהמשך נגיע לזה עם כל הטורי לורן וזה, זה יופיע שם. סתם עכשיו דוגמה, למשל, עוד E בחזקת Z שווה לסכום N רץ מ-0 עד אינסוף Z בחזקת N חלקי N עצרת. טוב, אנחנו מכירים על סדרות ועל טורים, אנחנו יודעים לומר אותם גם על פונקציות באופן יחסית סבבה. הנקודה שאני כן רוצה להתייחס אליה פה זה ספציפית, בין היתר, אולי דברים ש... מישהו שאלות? שאני אשתיק אתכם, כמובן שמי שרוצה יכול לפתוח את המיקרופון שלו. נקודה שכן נראה לי כדאי לשים לב אליה, שאין לו יתה במרוכבים. שים לב, פונקציה אנליטית היא פונקציה ששווה לטור שלה, טור טיילור שלה יעני, שווה לטור חזקות, בסדר? fz שווה איזשהו סכום, n רץ מ-0 עד אינסוף, an כפול z פחות a בחזקת n, פונקציה אנליטית בנקודה a, שווה לטור הזה. במקרה המרוכב זה שקול לכך, זה אם ורק אם שהפונקציה הולומורפית באיזושהי סביבה של נקודה A, כלומר גזירה בסביבה של הנקודה הזאת, ואז בעצם יש נגזרת אחת של כולם. במצב כזה הטור הזה הוא בעצם טור טיילור. לא יודעת כמה בכלל, אם בכלל, כשדיברו על טורים כאלה ממשיים בחדווה, אז דיברו על הנקודה הזאת, שזה שפונקציה שווה לטור זה לא מובן מאליו. כלומר, גם אם אפילו הפונקציה גזירה, יש לה את כל הנגזרות שכאילו צריך של טיילור, זה עדיין לא אומר ששווה לטור. אבל במרוכבים זה די פשוט, אם היא גזירה, זה... יש טיילור. והכל סבבה. מה עוד שווה לומר שהוא ביחס לשאלה הזאת, שכן ראיתי שנטו נוגעת בטורים בלי קשר ללורן וכל מה שיבוא אחר כך, שכשנגיע לשם נגיע לשם באיזשהו מבחן, הסיפור של רדיוס התכנסות, בפרט המושג של רדיוס התכנסות של טור קיים גם במקרה המרוכב, איזשהו מספר R, כך שלכל z פחות a שקטן מ-r הטור מתכנס, ולכל כדי כל z שמקיים z פחות a קטן מ-r הטור מתכנס, ולכל z שמקיים z פחות a גדול מ-r הטור מתבדר. למשל הטור ההנדסי, נראה אותו גם במקרה הממשי, 1 חלקי 1 פחות z שווה לסכום n רץ מ-0 עד סוף של z בחזקת n,
מתכנס אם ורק אם z בערך מוחלט קטן מ-1, בדיוק כמו המקרה הממשי. כלומר, הרדיוס של ההתכנסות פה זה 1. מי שזוכר, במקרה הממשי גם היה בדרך כלל דיון של מציאת תחום ההתכנסות. ואז היה צריך לבדוק לאן את הקצוות. רגע, התחום מתכנס ב-1, במינוס 1. פה במרוכבים, מדברים על שני ממדים. זה מעגל, או יותר נכון עיגול, כל השטות הזאת. או במקרה הזה, עיגול שהרדיוס שלו זה 1. אז על השפה של העיגול, לבדוק מי התכנס מי לא, בדרך כלל שאלות של דברים שאנחנו לא עושים. אז לא צריך לדאוג ל... תחום התכנסות, איזשהו מושג מקביל שכן היה בממשים, רק לסיפור של הרדיוס. והרדיוסים של הטורים זה אותם רדיוסים שאנחנו מכירים במקרה הממשי. הנדסי, זה הרדיוס שלו זה 1, הטור הזה מתכנס לכל z ב-c, אז הרדיוס שלו זה אינסוף, ודברים בסגנון. שוב, נגיע, מתרגלים, יהיה טורי לורן וכן הלאה, צריך לדעת לעבוד עם הטורים, אבל בהקשר של טורי חזקות, טורי מספרים סתם בפני עצמם וסדרות סתם בפני עצמם. שוב, מבחנים ששלחו לי ועברתי עליהם, פחות ראיתי. כן, שוב, תרגיל אחד שמצאתי שם, אני רוצה שנעשה אותו. זה מ-2023. מועד ב', אפילו שנה עוד לא עברה מהם. נו, חג 16, זה קשה כל פעם מחדש, זה הולך להתלבש כל פעם מחדש. יש 2.3, לא, 3.5. נניח כי הטור חזקות, אוקיי? אחלה עברית. טור חזקות, CN, Z בחזקת M, נכנס בנקודה Z שווה 1 ועוד 2 I. טוב. ברור כי הטור חזקות, אז זה מתכנס בנקודה Z שווה פאי. המשחק הוא מן הסתם משחק של רדיוס. שוב, לכל טור חזקות יש לנו איזשהו רדיוס שזדים שרחוקים יותר מ-0 ממנו, במקרה הזה זה 0 כאילו כי זה z, לא z פחות a, עבורם הטור מתבדר, זדים שיותר קרובים הטור מתכנס, שוב על השפה, גם במקרה הממשי אמרנו סימן שאלה, אבל פה זו שאלה שאנחנו לא נשאלים, לא צריכים לענות, זה יותר טריקי פה. מה בעצם אומר לנו הנתון? המרכז של הטור, מה שאני מסמן אותו ב-A, הוא A שווה 0 במקרה שלנו. הטור מתכנס בנקודה 1 ועוד 2i, שמה המרחק שלה מהראשית, מה הערך המוחלט שלה? שערכה המוחלט הוא 5, נכון? אתה שומע את זה כמו בן אדם? שלוש חמש, לא? כן, אני אמרתי שזה כמו בן אדם, ואז אני אבט את זה כמו שצריך. 1 ועוד, מה עושה זה לאט? 1 בריבוע ועוד 2 בריבוע, שזה שורש 5. וזה אומר שהרדיוס שלנו R הוא לפחות שורש 5. כי הרי הנה, מספר שמרחקו שורש 5, זה מספר שהטור מתכנס בו. אז, לכן, רדיוס ההתכנסות, המרחק המקסימלי. של מספר מתכנס מהמרכז של הטור הוא לפחות שורש 5. כך כל מספר שמקיים שהערך המוחלט שלו נקרא לו בסופו של דבר באות a באות z, בוא נגיד z 0 שמקיים z0 קטן משורש 5, הטור בהכרח מתכנס בו. יכול להיות שהשורש 5 עצמו, אולי איכשהו כן המספר הזה יושב בדיוק על הקצה של המעגל של התחום, ואז במקומות אחרים זה לא יתכנס על הקצה הזה. אבל כל מספר קטן יותר, זה בעצם ההגדרה של רדיוס, בוודאי הטור יתכנס בו. אנחנו צריכים להסביר למה המספר שמציבים עכשיו באמת מקיים את זה. באמת. אם נציב את z שווה פאי בטור שעליו שואלים פה, יהיה לנו cn כפול פאי חלקי 2 בחזקת n. ושוב, אולי נשום את זה פה פורשות,
טור באחד מתכנס בו, איזה טור? הטור הזה, שעליו אני יודע שהוא מתכנס באחד ועוד שני i, ולכן רדיוסו הוא לפחות שורש 5, אז הטור סיגמא cn z בחזקת n, בהכרח מתכנס בו. אם נציב את z שווה 2 ב-pi שווה, אם z שווה pi, סליחה, בטור של ה-z חלקי 2, זה כמו להציב ולת אותו טור כמו להציב את z שווה pi חלקי 2 ב-cn z בחזקת n שלנו, שאנחנו יודעים שהוא מתכנס. למה אני יודע שהוא מתכנס? כי שוב, הטור הזה מתכנס לכל מספר שערכו המוחלט קטן שווה משורש 5. מכיוון ש... זה לא נכון? מכיוון ש... פאי חלקי 2 בערך מוחלט זה 1 נקודה משהו, קטן שווה משורש 5, סליחה, קטן ממש משורש 5, שזה... 2 נקודה משהו? הטור באמת מתכנס. אז מהטור הזה אני מבין, מהמספר שנתנו לי שבו הטור מתכנס, אני לא יודע בדיוק מה הרדיוס, אני יודע רק מה חוסם אותו. זה מספיק לי טוב, מספיק טוב לי, כי הפח חלקי 2 באמת קטן שווה מהחסם הזה. אוקיי. שאלות על מה שרשמנו פה, חברים? כן. כן. לא כל זה הבנתי, קודם כל את המרחק המקסימלי של מספר מתכנס מהמרכז. כאילו, יכול להיות לך שהרדיוס התכנסות הוא יותר גדול משורש חמש. נכון, אמרתי, הוא לפחות חמש. לפחות שורש חמש, סליחה. נכון? אז כאילו אתה אומר, הוא לפחות שורש חמש, ומה שבוודאות קטן משורש חמש, אז הוא גם בוודאות יתכנס. נכון. ככה עובד רק התכנסות. כל מספר שיותר קטן, אז אני גם מתכנס בו. אם אני יודע שאני מתכנס באיזשהו מספר שמרחקו הוא מספר מסוים, כל המספרים עם מרחק קטן יותר, הטור מתכנס גם בהם. סבבה, ואיך, כאילו לנו נתון הטור עם z חלקי 2, אז איך עשית ש... כאילו איך הבנת שאתה יכול לרשום את זה פאי חלקי 2 בטור הראשון? זה אותו C, נכון? אחרת לא היו בוחרים לי את אותה האות. אם אני מציב פה z שווה פאי, אני מקבל פאי חלקי 2 בחזקת n. אם פה אני מציב פאי, מקבל את הדבר הזה. אם פה אני מציב פאי חלקי 2, אני שוב מקבל את הדבר הזה. זה אותו אחד. ממש אותו טור, כי אני יודע שזה אותו C. אתה יכול טיפה לעלות למעלה, לראות את מה שכתבת שם? תודה. אחר כך אני שולח הכל, כן? ב-PDF, מסודר. כאילו, יחסית. שאלות נוספות, חברים. אוקיי. אז שוב, הטורים יש להם מקום בקורס, אבל מקום מרכזי הם בטורי לורן, לא סתם הטורים עצמם, וזה שוב, זה מגיע בהמשך הסילבוס, אז נראה לי שאפשר בשלב הזה אכן נקודה אחת כן להתקדם. נקודה הבאה, שוב לפני שנראה את הסילבוס, שכדאי לתת עליה את הדעת, זה הנקודה של הפונקציות האלמנטריות. לא, אין המון תרגילים עליהם ישירות, אבל כן ראיתי תרגיל על סינוס ועל לוגריתם, ואז מישהו הזכיר מקודם את הארגומנט בהתחלה, אז המקום טוב לדבר על הארגומנט, אז שווה טיפה כן גם לגעת בזה. וכאן נרד ככה, נשום כותרת, פונקציות אלמנטריות. אז אנחנו מכירים את ההגדרות, כן, יודעים את איפה הסינוס, איפה הקוסינוס וזה, ושנייה ושנייה אתם רוצים לרשום את זה, אז את, כמו שרצינו לעבוד את התכלס, לא צריך פה רווח כפול, אין פונקציית ה-X קוננט, אנחנו מגדירים באופן הבא, E בחזקת Z, זה E בחזקת, כאילו צריך לפתוח סוגריים, X ועוד IY, אז E בחזקת X כפול E בחזקת IY, והסברנו כבר מה זה E בחזקת IY מקודם, זה קוסינוס Y ועוד I סינוס Y, אז כאילו להגדיר E בחזקת Z אני יודע,
באמצעות האקספוננט אני יכול עכשיו להגדיר את הטריגו וגם את ההיפרבוליות וכן הלאה. טריגונומטריות, סינוס של z זה e בחזקת iz פחות e בחזקת מינוס iz חלקי שני i, וקוסינוס z זה e בחזקת iz ועוד e בחזקת מינוס iz חלקי 2. הלוגריתם הוא כמו שמסתם לראית תוך כדי הסמסטר, זו פונקציה מה שנקרא רב ערכית, יש לו ענפים וזה, כמו שניה נדבר עליהם קצת, מה שחשוב נראה לי לומר מפורשות, נעשה תרגיל באיזשהו מבחן ואז נדבר על אלגוריתם גם ונגדיר תרגיל נוסף, עליו גם. מה אני רוצה לומר פה? רוב התכונות של הפונקציות הממשיות המקבילות מתקיימות גם במקרה המרוכב. למשל הן גזירות ורציפות, איפה שבא לכם, אותם טורי חזקות כמו שהזכרנו מקודם, אותם טורי טיילור, e בחזקת z אף פעם לא שווה 0, בסדר, למשוואה e בחזקת z שווה 0 אין פתרון, ו... e פתרון? אין פתרון, וכולי וכולי. לעומת זאת, רשמתי רוב, לא כל התחומים מתקיימות, יש תכונות שהפונקציות הממשיות המקבילות מקיימות, אבל המרוכבות לא מקיימות אותן. כמובן שאפשר לדבר על אינסוף תכונות, כן, מה זה תכונה? היא גזירה פעמיים, היא גזירה 10 פעם, היא רציפה פה, רציפה שם. אבל הדברים המרכזיים ששווה לתת עליהם את הדעת, מה שכדאי לתת עליו את הדעת, כדאי לתת עליו את הדעת, פשוט מניסיוני. ונקודות הבאות, או נסד אחר בפרט, פסיק, כדאי לתת את הדעת על הנקודות הבאות, האיטרציה השנייה של הניסוח יותר טובה, מה אני חושב שכדאי לשים לב אליו, הפונקציות סינוס וקוסינוס הן לא חסומות פה, צריך לקחת איזשהו z כזה, i כפול x, ולהשיף את x ככה לאינסוף, זה בלאגנים פה, בסדר? כנ"ל גם קוסינוס. הפונקציות א', אם אני בוחר כאילו היילייט, מה התכונה שבמשים עובד ומרוכבים לא? אז הטריגונומטריות, הפונקציות הן לא חסומות, בכל c, כן, בקטע מסוים, החסומות מקבלות את המקסימום על השפה, זה משפטים שאני אדבר עליהם מתישהו אחר כך. אבל בכל c הן לא חסומות, בניגוד למקרה הממשי. שבו הן חסומות בין 1 למינוס 1, אה? הפונקציה e בחזקת היא לא חד-חד ערכית. במקרה הממשי e בחזקת x, פונקציה עולה, הכל טוב? פה אני מוסיף 2 פאי ל-y, מוסיף 2 פאי לזווית, וואלק, אני יודע שקוסינוס וסינוס טריגונומטריות, מחזור שלם כזה, וחזרתי לאותה הנקודה, אז הפונקציה e בחזקת z, איננה חד-חד ערכית, בפרט e בחזקת z ו-e בחזקת z ועוד 2 פאי i k, כלומר להוסיף 2 פאי לזווית, איזושהי כפולה של 2 פאי, לא משנה לי, נותן לי את אותו e, ואפשר שוב לדבר על זה באריכות די רבה, מה עוד נראה לי כדאי לומר, רק אם זה קורה אתם יודעים, ערך מוחלט שאנחנו שמים, כל השאלות האלה, החסימות וזה, כל הזמן זה עם ערך מוחלט, אז שווה לשים לב מה קורה אולי כששמים ערך מוחלט על e בחזקת, זו נקודה שחוזרת על עצמה, אם אני שם ערך מוחלט על e בחזקת z, אז אני בעצם נמצא פה, וה-e בחזקת iy, כמו שהזכרנו קודם מההתחלה, לכן הזכרנו קודם מההתחלה, כי אמרנו זה נפוץ, e בחזקת iy בערכו המוחלט זה 1, אז פשוט נשארים פה e בחזקת z, שזה e בחזקת x, ובכלל, אם יש לי כאילו ערך מוחלט של e בחזקת fz, זה שווה ל-e בחזקת הריל של fz,
לי הר קטן עשה הר גדול. זה כאילו E בחזקת הריל כפול E בחזקת U, כאילו E בחזקת IV, וה-IV נעלם וזה. מה שנשאר לנו פה, בפרט מה כן אפשר להסיק מפה, זה גם אי שוויון שמדי פעם צץ וכדאי לזכור, E בחזקת FZ קטן שווה מ... E בחזקת ערך מוחלט של FZ. פה כאילו בפועל במעריך זה רק החתיכה הממשית, ה-U, פה זה שורש U בריבוע ועוד V בריבוע. זה גם איזשהו שוויון שמסתדר. אפשר לדבר על זה, כמו שאתם יודעים, זה אגב במהלך הסמסטר הרצאה פלוס, נכון? הנקודות שנראה לי כדאי לזכור. אלה הדברים הבאים. פה ספציפית המסר הוא לא לרוץ מהר מדי. עם מה שאנחנו רגילים אליו ממשיים. הרבה דברים מסתדרים, הרבה דברים מאוד דומים, סדרות, בטורים וכן הלאה, אבל לא 100%. זה צריך טיפה להיזהר. אני רוצה זה לעשות איזשהו תרגיל על זה, לא תרגיל מסכן במיוחד, אבל שיהיה אחד ואז נתקדם ללוגריתם. זה, רגע פה, זה שלי, זה 2022 ב'. אוקיי. יש למישהו שאלות על הדברים שרשמנו פה, תוך כדי שאני מוצא את זה? אוקיי. אז בואו נרשום את זה, אני מקווה שלא צריך בשבילה גם לוגריתם וזה, למרות שנראה לי שאנחנו נסדר בלעדיו. ו-2022 ב' שאלה 2, פה אני מציין מה השאלה כי לא רואים בצילום ווינקי שיפט S הזה שעשיתי. נסרק הרגלנו. 2,700. זה קובע אותו למשוואה הבאה, אז הנה, תקופה טובה. אנחנו רגילים במרוכבים שסינוס נמצאת בין 1 למינוס 1, ומה שאתם רגילים, שנקרא דורותי כבר לא בקנזס, נכון? רוצים להיזהר קצת, כמו שאמרנו, יש דברים שהם משתנים, אבל זה תכל'ס סתם לרשום משוואה כזאת ולקוות לטוב, אם כן יותר מדי הפתעות. אני לא רוצה לצאת בהצהרות מפוצצות וזה, אבל תשים לב שהרבה תרגילים, לפחות בשלב הזה, הם הרבה, בעיקר ראש בקיר כזה. אין פה עכשיו, לפי משפט האמרוס בביר, שם של צרפתי, נקבל שזה ככה. זה הכל כזה, בוא תגזור, תשווה לאפס, תעביר אגפים. יש גם שאלות יותר מחוכמות, אבל הרבה שאלות, פה זו מהנדסים, כן? הם יותר עם הרגליים על הקרקע. אז אני רוצה לפתור את המשוואה. 5 חלקי 3 שווה סינוס Z. יעני. 5 חלקי 3 שווה לזה. והשאלה היא איך אנחנו פותרים את המשוואה הזו. יש לי כאילו E בחזקת IZ, ויש לי פה את ה-1 חלקי שלו, נכון? ואם אני אכפיל ב-E בחזקת IZ, וזה אמרנו סבבה, כי E בחזקת הוא אף פעם לא 0, אני אקבל איזושהי משוואה ריבועית על E בחזקת IZ, ואוכל למצוא אותו, שהוא לפי חוקי חזקות, דרך אגב, אתם יכולים לומר, חוקי חזקות עובדים פה סבבה. ברשימת הדברים שעובדים, הם נמצאים שם. אני מקבל את זה. אפשר לסמן, אם מישהו מסמן T במקום E ב-IZ, מסדר לו בראש דברים, T חבר אמיתי, אז סבבה. כמובן שאין שום חובה כזאת. בואו נכפול בשני אגפים ב-3 ובשני I. שני האגפים. הוא נקבל. מכפיל ל-3 ומכפיל ל-2i, אז פה יש לי 10i, יעני את זה, כן? וגם מצד שני, כופל ב-2i, מסכן ונעלם, כופל ב-3, אז 3, במקום e בחזקת רשמנו t. זה משוואה שאנחנו יודעים לפתור, כל אחד כפי כוחו, נגיד נכפיל ב-t, ונקבל 10it שווה 3t בריבוע. בשלישית, 3t בריבוע ועוד 3, כלומר 3t בריבוע מינוס 10it
ועוד 3, אם לא טעיתי, אם כן תקנו אותי, שווה ל-0. כן? לא, חשבתי פלוס במקום מינוס, נכון? היה לי בראש קוסינוס, משהו פה, צריך לי. אז זו המשוואה. כבר נסביר איך אני פותר אותה, סליחה, לפני כן, שאלות על מה שרשמנו פה? אוקיי, משוואה ריבועית, אני לא רואה טרינום לצערי, אתם רואים טרינום, מוזמנים לספר לי מהו. לפי הנוסחה היבשה שלנו, שוב, אמרתי, הערתי מקודם, לא יודע, כן יודע, דף נוסחאות, מה יש לכם, אין לכם. אז גם הנוסחאות הבסיסיות האלה, נגזרות בסיסיות, אינטגרלים בסיסיים, משוואה ריבועית, כפל מקוצר שהיה שם באיזה תרגיל מקודם, גם כדאי שיהיה, שוב, אני לא יודע מה מותר להכניס ומי מכניס, בסדר? אבל אם זה מונח לפתחכם, תדאגו שיש לכם את הדברים האלו, חבל ליפול על זה. מישהו בא למרוכבות, לא יודע את החומר, שייכשל. מישהו בא למרוכבות, וואלה, לא זוכר משוואה ריבועית, זה מאוד מבאס. אז אין סיבה שזה יקרה. אז ה-T1, 2 שלנו, למה הם שווים? מינוס B, זה 10i, פלוס מינוס שורש B בריבוע, נכון? B בריבוע זה 10i בריבוע. פחות 4ac, 4 כפול 3 כפול 3. אני רגיל לפתור דברים באופן הזה, בסדר? ואני צריך לחלק את זה ב-2a, 2 כפול 3. לא כפול מינוס 3? מינוס 3 נכון, נכון. אמרתי לכם, צריך להשגיח עליי כשאני רואה שהמספרים. מה עכשיו? זה מינוס 100, לא נעים, לא נורא. זה פלוס 36 וזה 6, אם אני טועה שוב תקנו אותי, כן? שורש של 64 זה 8, יש פה מינוס 64, זה יוצא פה גם i החוצה. יש לנו פה 10 פלוס מינוס i זה 8i חלקי 6, וקיבלנו שני פתרונות, אם אני לא מפספס משהו. 18i חלקי 6 זה 3i, 2i חלקי 6 זה שליש i. אלה ה-T'ים שלנו, אבל אנחנו צריכים עכשיו למצוא את Z, כן, ולא בטעות את T. אני לא אוהב טעות לעצור פה אחרי שעושים מצבה של משתנה אחר. אז נחזור שנייה ל-Z, אם יש שאלות או הערות כמובן לשאול ולהעיר בשמחה רבה. נחזור ל-Z. פתרון ראשון, E בחזקת IZ שווה ל-3I. השאלה היא בעצם איזה Z נותן לנו את זה, וזה המקום להעיר מה שהערנו מקודם. Z'ים, כן? הם, במקרה של E זה לא, מה שאתה יכול להגיד, לא אמרתי Z'ים. E בחזקת, כשזה Z זה לא חד חד ערכי. אמורים להיות לי פה אינסוף פתרונות. איזשהו פתרון, ואני מוסיף לו. ואני מוסיף לו. I, עכשיו מה שאפשר לעשות זה לשים לוגריתם על שני האגפים. בסדר, אבל עוד לא הסברתי איך לשים לוגריתם, אז מתלבט אם פשוט... כן עושים לוגריתם, ואז נסביר איך עושים כבר, או שנגיד איך אפשר לעשות את זה מעט שונה. זה להשוות בעצם ממשי לממשי, מדומה למדומה, אבל זה סתם טרחה. אפשר לפתוח את ה-E בחזקת, ואז להשוות ממשי ומדומה, וכולי. אבל אם הגענו עד לכאן, אנחנו רוצים בכל מקרה לדבר על הלוגריתם, אז אפשר להזכיר יחסי בקצרה את הלוגריתם, יודעים, אפשר ללכת עם ולהרגיש בלי, בסדר? אפשר להזכיר כבר עכשיו את הלוגריתם, אבל הוא אחר, איזה פונקציה, כמו שאמרנו קודם, רב ערכית, זה לא, זה נראה לי שכדאי לעשות את ההפרדה הזו בראש. עכשיו את הלוגריתם, נעשה זאת, נעשה זאת מעט. מה שנראה לי שאפשר ככה ללכת עם להרגיש בלי,
זה לקחת את השלוש i ובעצם להציג אותו בתור e בחזקת, ואז יהיה אפשר להשוות ביניהם. נלך בדרך הזו. נתאר את 3i בתור אקספוננט. אז אנחנו יודעים ש3 זה e בחזקת ln 3, ופה מבחינתי זה סבבה כאילו, כי זה מספר ממשי רגיל. 3 זה e בחזקת ln 3, ו-i זה e בחזקת. אם אני רוצה להגיע ל-i, זה מספר על מעגל היחידה, זה גם כדאי לזכור, ערכים שכדאי לזכור, זה פאי חלקי 2 כפול i, אבל כמובן ועוד מה, ועוד 2 פאי קיי i, כל כפולה שלמה זוגית של פאי, לא משנה את המספר, ולכן המשוואה שלנו היא בחזקת iz שווה 3i, היא בעצם המשוואה הבאה. e בחזקת iz שווה e בחזקת ln 3 כפול e בחזקת הרוב הזה, ואנחנו יודעים ש, שוב כמו שאמרנו מקודם, חוקי חזקות עובדים פה יופי, אז e בחזקת ln 3 פלוס מה שתיארנו פה זה שווה ל-zi, ושימו לב, פה זה כבר אני יכול להסיק את זה מתוך האם, כי במרכאות בבעיית חד חד ריקיות טיפלתי, הוספתי את השני פאי קיי איי הזה, ואז אני יודע שבאמת אלה כל הזדים האפשריים, וכשניפטר מאיי אני מכפיל, מחלק באיי או מכפיל במינוס איי, כי זה הצמוד שלו אם בא לכם, מכפיל במינוס איי כדי להיפטר מאיי, ומקבל שz שווה מינוס איי ln 3, ועוד, אם אני מכפיל מינוס i אז שוב אני נפטר מה-i, פאי חלקי 2, ועוד 2 פאי k, כמובן שקיים יותר פה מספר שלם. כבר הייתם מקום לשאלות, רק אומר שבאופן דומה, אם יש לי שליש i, עבור z שווה e בחזקת iz שווה שליש i, אז שליש זה e בחזקת מינוס ln 3 והמהלך הוא אותו מהלך. זה פסיק, במקום שליש נרשום e בחזקת מינוס ln 3, לפי חוק החזקות בחזקת מינוס 1, אז במקום 3 זה יהיה שליש, ובסופו של דבר נקבל ל-z שווה, ההבדל הוא רק בלוגריתם, הוא במינוס, זה יהיה עם פלוס. לא צריך נראה לי גם שורה נפרדת שיהיה באותה שורה. אז שורה התחתונה אלה שני הפתרונות שלנו, אחד עם i ln 3, אחד עם מינוס i ln 3. אפשר להגיד ישירות בגלל שכאילו זה משוואה ריבועית, אז השני יהיה צמוד או משהו כזה? זה בעייתי מכיוון שזה משוואה ריבועית עם מקדם מרוכב. אם זה המשוואה הריבועית של מקדם ממשי, שורש מרוכב תמיד בא עם צמוד שלו, נכון. אבל כשהמקדם הוא מרוכב, זה יכול להיות שני שורשים שונים. פה ספציפית הם באמת קבוצת הפתרונות. הקבוצה פה, כל אחד הוא הצמוד של כל אחד שמתאים לו. יש מינוס על החלק המדומה, אבל זה לא היה חייב להיות ככה. אוקיי, תודה. אתה יכול רגע להסביר על השני פאי קיי איי, למה בספציפית בשאלה הזאת אנחנו צריכים להוסיף אותו? לא, צריך להוסיף אותו תמיד. ברגע שאנחנו מתעסקים בפונקציה e בחזקת, היא לא חד חד ערכית. תמיד אני, במרכאות בראש שלי, אני לא רואה z, אני רואה z ועוד שני פאי קיי איי. יש לי אינסוף פתרונות לכל משוואה כזאת. כל תוספת של כפולה שלמה וזוגית של פאי, תיתן לי פתרון נוסף, מבחינת הערכים כאילו של ה-z. אז תמיד תמיד כשאני רוצה להתעסק עם e בחזקת z, אני חושב על זה ככה, הרבה פעמים זה לא באמת בא לידי ביטוי. פתרון משוואות, מציאת ה-z'ים שפותרים את זה, זה משמעותי. אז תמיד אני חושב על זה z ועוד, פעולה זוגית שלמה של פאי. כמובן, i בחלק של הזווית החומוסית.
סבבה, תודה. בריאות. יש עוד שאלות, חברים? אני רוצה לדבר שנייה, כמו שאמרתי, על הלוגריתם. ככל שראיתי, אז אפשר לדבר, לא יודע כמה בסילבוס או לא, ארק טנגנס, דברים כאלה. כל מיני דברים מגעילים, אבל לוגריתם זה נראה לי מספיק טוב. אז מה הקטע עם לוגריתם? אז שנותן לו, פרגן לו, כותרת משלו. לוגריתם. הלוגריתם, במקרה הממשי, פסק משפט זה אחרת. במקרה הממשי, פסיק. שנייה, שומעתי גם. במקרה הממשי, פסיק. הלוגריתם הוא הפונקציה ההופכית של המעריכית. במקרה המרוכב, זה לא מוגדר, כי הפונקציה המעריכית לא הפיכה. היא לא חד-חד ערכית, כמו שאמרנו. היא גם לא על, כי היא לא שווה לאפס, זה בעיה אחרת. לא בעיה קריטית. אבל ככה רוצים לדבר מושגים האלה, מה עכשיו, מה הקשר אחד רגיל ועל מה? סיימנו את זה מזמן. אז מה בפועל אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שהפונקציה היא מה שנקרא פונקציה רב-ערכית. כן, כל אחד ואחד מה... כפולות האלה של השני פאי הוא לגיטימי. אז הפונקציה במקרה כך, הפונקציה שלנו היא מה שנקרא פונקציה רב ערכית, כל אחד מקבל מספר רב של ערכים ולא רק אחד. הענף אנליטי של הפונקציה כזאת, אז זה ענף אנליטי, אתם שואלים להגיד, הוא חלק ספציפי של הפונקציה הרב ערכית, שהוא קודם כל אכן פונקציה, ולא סתם פונקציה, אלא אנליטית. אתה, למשל, במקרה של לוגריתם, יש כאילו אינסוף זוויות שנותנות את אותו ערך, נכון? יש אינסוף זוויות שנותנות את אותו ערך. בחירה של טווח ספציפי לזוויות, למשל, תקלו אותי אם עשו משהו אחר בהרצאה, בדרך כלל הקלאסי זה בין מינוס פאי לפאי, אותו בוחרים עם הסוגריים, אותו בלי הסוגריים, לא כזה מהותי. נותנת לנו ענף של הלוגריתם. זה מה שקרה ענף אנליטי, אתם רוצים, של הלוגריתם שלנו. אז איך בעצם הלוגריתם מוגדר? אני רוצה שהוא יהיה הפונקציה ההופכית של e, איכשהו שייפטר מכל ה-i, שני פאי k i המסריחים האלה. אז אנחנו מגדירים את הלוגריתם המרוכב באופן הבא. מבחינת סימון נהוג לסמן לוג, בסדר? לוג של z זה לאן של ערך מוחלט של z, עד לפה הכל טוב, בסדר, לאן של מספר אנחנו צריכים, ועוד i כפול הארגומנט של z, כשהארגומנט פה, כמו שביקשו בהתחלה, זה שאנחנו מדברים על זה, הארגומנט זה לא ביטוי אחד ספציפי, אלא בעצם ביטוי רב ערכי, עם השני פאי k i, בסדר? כאשר הארגומנט, הוא לא ביטוי אחד ספציפי, לא זווית אחת ספציפית. אלא קבוצת הזוויות. משהו מהצורה תטא ועוד שני פאי K שמתאימות למספר Z. סתם של הדוגמה. מה המספר כאן? נגיד לוג של 1. מה זה לוג של 1? זה לן של 1, שזה 0, לא מתלוננים, ועוד i כפול הארגומנט של 1. אלו זוויות נותנות את 1, אז כמובן זווית 0 מתחיל ב-1, ואז עושה עיגול שלם, 2 פאי, עיגול שלם, 4 פאי, בכללי, כל הזוויות מהצורה, 2 פאי k.
כלומר זה 0 ועוד i כפול 2 פאי קיי. אז כאילו לוגריתם של 1 זה לא, כמו שאמרנו, מספר בודד, אלא קבוצת ערכים. נו, נסמן שלך לזה, זה מספרים שלמים. בסדר? קבוצת ערכים זה הלוגריתם של 1, וככה זה נכון לכל מספר אחר. שם לוגריתם של שורש 2i ועוד 2. מחשב שנייה את הזווית שלו הבסיסית, אבל מוסיף לה 2 פאי קיי. יש לי פה בעצם תטא ועוד 2 פאי קיי. עכשיו, בחירה של ענף זה בחירה של איזשהו, שוב, תחום ספציפי. זה בדרך כלל התחום הקלאסי, הענף שמתאים לתחום הזה נקרא הענף העיקרי של הלוגריתם. שוב, אם בהרצאה שלכם אמרו, תקשיב, התחום העיקרי זה 0 עד 2 פאי או משהו כזה, אז אני איתכם עד הסוף. זה עניין של בחירה, בדרך כלל זה או זה או 0 עד 2 פאי. נקרא הענף של העיקרי של הלוגריתם, ונהוג לסמן אותו באות גדולה. יעני, לוג של z, עושה את זה יפה יותר, לוג של z שווה lan של z ועוד i כפול הארגומנט של z, גם היא מאוד גדולה. אשר arg הוא זווית ספציפית, זאת שמתאימה ל-z מתוך התחום בין מינוס פאי לפאי. במקרה של 1 זה הזווית 0, יש הרבה זוויות, מינוס 90 פאי ו-30 פאי, אבל 0 זה יחידה של זה בתחום הזה. אז אם בוחרים ככה ענף עיקרי, אנחנו מקבלים את ה... כאילו, את הארגומנט הזה, את הלוגריתם הזה, אבל אפשר לבחור באותה מידה ענפים אחרים. בסדר? וזה בעצם השאלות שאוהבים לשאול. איפה יש פה בעצם בעיות, ואז ניתן מקום לשאול את זה ואז נוכל לפתור את התרגיל. הפונקציה הזאת היא לכאורה סבבה, היא ההופכית שלי בחזקת וזה, אבל יש לה בעיה. מה הבעיה? מה קורה אם אני אתקרב לציר השלילי? אני עושה כאילו זווית שלמה, ואני אתקרב לפה שוב. ברגע שאני אתקרב לפה, ואני חוצה בעצם את הציר השלילי, אני אמור להוסיף 2 פאי לערך. עכשיו הזווית שלי היא לא 0, אלא 2 פאי. ועשיתי עוד סיבוב שלם והיא 4 פאי. ועוד סיבוב שלם והיא 6 פאי. ונוצר מצב שאם אני מתקרב לציר השלילי, דרך אגב באותה מידה אפשר להגדיר שזה הבעיה בציר החיובי, אבל זה מה שנהוג, אנחנו מבצעים איזושהי קפיצה, והפונקציה לא רציפה שם. ככה שכשאנחנו מדברים על ענף אנליטי של הלוגריתם, איפה שלא תהיה קפיצה בזווית, נהוג לקחת את המישור בלי ה... חלק השלילי של ציר ה-X, איפה שבעצם מתרחש לקפיצה, אני שנייה, אני חופר פה יותר מדי בעיניי, אבל אולי זה כדאי. יש לי כאילו את הציר, בסדר, זה ציר מאוד מדויק. ואני בחרתי תחום להתחיל מפה, זה כאילו מינוס פאי בזווית, אני עושה חצי סיבוב, ופה אני 0, ועושה חצי סיבוב, ואני מגיע פה עד לפאי. ברגע שאני מגיע לנקודה הזאת ואני חוצה, עכשיו כאילו הזווית היא קצת יותר גדולה מפאי. איך יותר גדולה מפאי? אבל היא מינוס פאי פה. משהו חייב לקפוץ כאן, אם אני רוצה לשמור על הפונקציה כמוגדרת. אז יש פה איזושהי קפיצה בחלק השלילי של הציר, ואז אנחנו אומרים, טוב, אם אתה רוצה פונקציה ענף אנליטי של הלוגריתם, אתה תיאלץ לוותר על החלק השלילי של הציר. זה נקודה שאולי שווה לומר. בשביל שהענף יהיה אנליטי, ענף של הלוגריתם יהיה אנליטי, אנו צריכים לוותר על החלק השלילי של ציר ה-X. כלומר, בכם בתחום שלו. זה לא השלישי, אלא השלילי. להוריד אותו מהתחום של הפונקציה. אם רוצים פונקציה שהיא גם לוגריתם וגם אנליטית על הכל, לדאבוננו הם כזאת. זו הייתה הקדמה יותר ארוכה ממה שתכננתי מלכתחילה, אבל נראה לי זה טוב, אפשר לעשות רגיל לזה עכשיו כמו שצריך. אז נוכל כבר להתקדם הלאה בעיניי. שאלות על הדברים שרשמתי פה, חברים. לי יש שאלה, כל K מציג ענף אחר? כן. כל K נותן לי קפיצה של 2 פאי, וזה ענף אחר. אם אני מוריד את החתיכה הבעייתית הזאת, אז כולם אנליטיים.
סבבה, תודה. שאלות נוספות, חברים. תראו את השאלה, זה 2023 א', עוד רווח. שתיים וחצי אלף. יש לי איזושהי פונקציה, אתם רואים, מהחלק של התחום, אני מעיף את החתיכה שהיא הציר השלילי, ה-R הקטן שווה 0, ענף האנליטי של אוגריתם, שמקיים את התנאי הזה, F של 2i זה LAN 2 ועוד 9 פאי i, ואני רוצה לתאר במדויק את התמונה שלו. כלומר, לאן הוא לוקח את כל המספרים המרוכבים שאני יכול להציב בו. אז אני בעצם צריך להבין שנייה מה, על איזה ענף ספציפית מדובר, ואז לראות איך נראית התמונה שלו, מה הערכים האפשריים כאילו של X, מה הערכים האפשריים של Y. אנחנו צריכים להבין מהו הענף הספציפי עליו מדובר, בעזרת הנתון על F2i. ואז לרשום במפורש את הפונקציה ולראות מה התחום שבו, מה הטווח, איפה יכולים להיות הערכים של x ו-y. מה הערכים האפשריים של x ו-y במישור יעני שיכולה לקבל. אז אנחנו יודעים שמדובר על ענף אנליטי, אז הוא נראה מהצורה LAN של z בערך מוחלט ועוד i כפול תטא ועוד איזשהו 2 פאי k. כמו שאמרנו, השאלה היא בעצם מה זה k. אז את הלוגריתם שלנו, את הענף שלנו, את הענף שלנו אפשר לרשום באופן הבא: f של z שווה lan של z ועוד i כפול איזשהו תטא ועוד 2 פאי k, כאשר תטא היא הזווית המתאימה ל-z שוב בתחום בסיסי שבחרנו, שזה בין מינוס פאי לפאי. שוב, אם באמת בהרצאה זה היה 0.2 פאי, זה הכל טוב, זה לא מאוד מהותי. אם כבר אנחנו רושמים את זה בשפת התטא, נראה לי כדאי לרשום גם את z עד הסוף בשפה הקוטבית. כי אנחנו מדברים על זווית, בכל מקרה, אז זו מילה שמחפש, לא כבר, בכל מקרה מדברים על זווית, כבר נציג את זה קוטבית, כלומר f זה lan של ערך מוחלט של z בהצגה הקוטבית, זה r, כן, מה זה קוטבית? e i תטא, או שוב מי שרוצה עם הקוסינוס i סינוס זה גם סבבה, אז ערך מוחלט זה פשוט r, המרחק מהראשית, ועוד i כפול הדבר הזה, אחי פה פלוס. בואו נציב את שני i כדי למצוא את ה-k הספציפי, כמו שאמרנו שנעשה. נשים את הנתון שבשאלה, f של שני i שווה lan 2 ועוד 9 פאי חלקי 2 i, צריך להבין מהנתון הזה את הזווית שלנו. אז מה הזווית הבסיסית, מה ה-R והתטא של שני I? כדי שנוכל להשתמש בו, אנחנו צריכים להציג את שני I קוטבית, אבל פה זה לא נראה לי משהו מפתיע במיוחד, כמו שאמרנו בתרגיל קודם על I, הזווית שלו זה פאי חלקי 2, שוב בתחום הבסיסי, ואם אני רוצה 2 כפול, אז הרדיוס הוא 2, כן, זה מספר שנמצא מרחק של שני צעדים מהראשית על ציר ה-Y, לכן עבור שני i אנחנו יודעים ש r זה 2 ותטא זה
פאי חלקי 2, ולכן נקבל שמצד אחד, לפי הנתון, ln של 2 ועוד 9 פאי חלקי 2 i שווה ל-f של 2 i, ומצד שני, לפי איך שהלוגריתם מוגדר, זה ln של 2 ועוד ln של פאי חלקי 2 ועוד 2 פאי k, פה יש ln 2, פה יש ln 2, הרי כל הדיון מלכתחילה בשלב הזה הוא על הזווית, הרדיוס לא משנה פה יותר מדי, ואם אני רוצה שזה אכן יהיה פסוק אמת, מה אני צריך מ-k? צריך שהוא יהיה 2, נכון? יש לי מעביר פה טיפה אגפים, ומצמצם את הלן 2 והלן 2. תש השוויון הזה יתקיים, ותתנו אותי אם אני טועה שוב, k שווה 2 אמור לקיים אותו. כלומר, הענף שלנו, חבר'ה מן, ענף שלנו זה, בשפה, כבר אמרנו, כבר נו, בשפה הקוטבית, יש לי בשפה הקוטבית, f של r e ב-i תטא, ln של r ועוד i תטא כפול, i כפול תטא ועוד, סליחה, 2 פאי k. אז קודם כל זה מצאנו את הענף שביקשו מאיתנו ב... בשאלה, כן, אז שני כן, אני גם יודע להגיד מהו זה, סליחה, זה כל מטרה, זה 4 פאי. עכשיו בואו ננסה להבין מה זה התמונה של F. לפני כן אבל שאלות על מה שכבר עשינו פה. הנה למשל, ה-Z היה, ה-F של היה 2, אז נגיד אם מסיימים F במקום תטא, F סליחה, במקום תטא. אם עכשיו נגיד היה כן. מספר על החלק הממשי של הציר. אנחנו יודעים שהזווית שלו היא 0. שוב, בתחום התחום הבסיסי זה. ואם זה המספר המורכב שבנוי גם מדומה וגם ממשי, אתה תעשה לפי הטנגנס כאילו? ארק טנגנס, איך שאתם מכירים, למצוא את הזווית. אלעד, יש לי שאלה. אם היינו מורידים כפולות של שתי פאי, רואים כמה כפולות של שתי פאי אנחנו צריכים כדי להגיע לתחום שהוא בין פאי לזה. כאילו לתחום שאנחנו רוצים, לא אפשר לעשות את זה גם ככה כדי לגלות את K? כן, אותו אחד. אני צריך פשוט לראות איזה K מכניס את הזווית שלי, נכון? ביחס לפאי. אותו דבר. אני רוצה לרשום אבל את הענף מפורשות. למה? כי אני צריך לעשות עוד משהו. אני רוצה למצוא את התמונה שלו. ועכשיו שהוא רשום ככה, אז אני יודע יחסית בקלות טוב. מה החתיכה הממשית ומה החתיכה המדומה. כן, אז החלק הממשי... הוא ln של r, וln של r זה פונקציה של לוגריתם רגיל, כן? זה גם נקודה שמדי פעם צריך לתת עליה את הדעת, זה גם קרה מקודם מדי פעם. הרבה פעמים אנחנו עוברים לממשיים, ואז הדיון הוא בדיון הממשי, כמו שאמרנו מקודם על u ו-v. לוגריתם ממשי זה לוגריתם הקלאסי שאני מכיר. מה אני מכיר עליו למשל? שהוא פונקציה חד-חדקית ועל, כן? הוא יכול לקבל כל מספר שהוא. r הרי הוא רדיוס, הוא מספר... גדול שווה 0. אם אני מציב בלוגריתם מספר גדול שווה 0, אני יכול לקבל כל מספר ממשי. כן, אז החלק הממשי שלנו הוא ln r, ומכיוון ש-r יכול להיות כל מספר חיובי, הרי זה רדיוס, ln של r יכול להיות כל מספר ממשי. היום נציב r שווה חצי ממצא שלילי ללוגריתם. אני עובר על כל הממשיים, גם חיובים וגם שליליים. החלק המדומה הוא תטא ועוד 4 פאי, כאשר תטא שלנו היא במינימום פאי, לא צריך פה פעמיים מינוס, ובמקסימום היא פאי, כמובן קטן ממש ממש של הפורמליות, אבל זה לא מאוד מהותי. כלומר, החלק המדומה, אם אני מוסיף פה לכל האגפים 4 פאי, אז החלק המדומה נמצא בין 3 פאי לבין 5 פאי. סך הכל התמונה של F היא הקבוצה הבאה. כל המספרים, בוא נקרא להם Z או W, איך שאתם אוהבים.
זה בכך שהריל של Z הוא מה שבא לי, אז לא רושם אותו פשוט, אין עליו הגבלה, והחלק המדומה נמצא בין 3 פאי לבין 5 פאי. כששואלים על תמונה, שואלים מה הערכים האפשריים שהפונקציה יכולה לתת לי. זה עשה את זה, לא רציתי. איך אני עושה? אז זו התמונה. קבוצת כל המספרים שהחלק המדומה שלהם נמצא בין זה לזה. שאלות על מה שתיארנו פה, חברים. יש לי הערה שנייה, אני אשאל לכם את המקום לשאול שאלות. אז תראו, מה אני רוצה להעיר פה, ואולי מעט לתקן. ביקשו ענף אנליטי, נכון? וגם אמרו שזה בלי החלק השלילי. אז תכלס, זה גם בלי, זה בלי מינוס פאי. אז מתי זה הזווית ש... נותנת לי מינוס פאי, כשאני נמצא ממש על החלק השלילי של ציר ה... ציר ה-X, אבל אמרו לי שאנחנו בלעדיו, כן? אז אני שנייה מתקן פה את זה לסוגר עגול, כאילו. למה סוגר עגול? עכשיו אני אשור. כמו שזה באנגלית. בלי מינוס פאי, כי אנחנו בלי, או כי לא רוצים את החלק השלילי של הציר. ועכשיו צריך טיפה לתקן את זה פה. והשוויונים האלה הם לא באמת חלשים, אלא חזקים. אני לא רוצה גם את הלמטה. כי בקיצור אני אשים אותו אנליטי. אמרנו, כשהוא יהיה אנליטי, צריך לפנצ'ר את החלק השלילי של הציר. אם באיזשהו מקום פה עוד רשום מינוס פיים סוגר סגור, או אי שוויון חלש, אז גם אותו צריך להחליף. כרגע אני חושב שזה בסדר. אוקיי. שאלות על הדברים שרשמנו פה, חברים? אז אני מתקדם שנייה במעלה הסילבוס. השבוע החמישי, יש פה מסילות במישור מרוכב, הגדרת תחום שהוא קשר, פשוט קשר, תכונו של דגל מסילתי, כולן חשובות ויפות, אבל אני לא רואה אותן, לא ראיתי אותן באות ידי ביטוי בפני עצמן, בתרגילים. בדרך כלל כמו הטורים, יש טורי לורן, זה חשוב. אבל סתם תרגיל הטורים לפני הלורן לא כך ראיתי, אז אני מרגיש שאפשר להתקדם פה לסיפור של שבוע 6, יש פה פונקציה קדומה, לא כל כך מתאים מה זה עד הסוף האמת, בהקשר המרוכב, אני יודע מה זה אומר, אבל לא כל כך ראיתי תרגילים, אפשר לחפש. ויש פה עוד נוסחת קושי. נוסחת קושי, יש בהחלט מה להגיד. אז אני חושב שבזמן שלנו היום, עוד כ-40 דקות פלוס, נדבר על נוסחת קושי וגם משפט הערכה, למרות שהוא מופיע בשבוע 7, נראה לי שהם קשורים זה בזה, כדאי לציין אותם. לכאורה רוב הסילבוס הספקנו במפגש אחד מתוך שלושה, אבל תבינים שוב שהחלק הכבד מופיע בשבועות האחרונים, נגיד שבוע 7, שעת ליוביל, קורונה מקסימום, הפסים של פונקציה, משפט היחידות, יש פה מה לעשות, שבוע 8, טורי לורן, סיווג סינגולריות. שבוע 9, משפט השארית, חשובותי הממשיים. אז יש כאן מה לעשות. ודרך אגב, הערה לסילבוס, הבנתי שמשפט ראשי ירד. שזה טוב, כי יש הרבה מבחנים, לא נסתור, הרבה מבחנים שואלים שאלות כאלה. לפעמים מסריחות קצת. כמה אפסים יש לפונקציה באיזשהו תחום? הבנתי שזה ירד, ועיקרון הארגומנט הבנתי שנשאר. מסתכל עכשיו לסילבוס, אתם לא מסתכלים איתי ביחד. עיקרון הארגומנט ירד. גם הארגומנט ירד? כן. אז בעצם אנחנו 1 עד 9. שוב, לכאורה אני כבר פה אומר לכם בואו נדבר על שבוע 6. אבל יש הרבה מה לעשות ב-7, 8, 9. וגם הפונקציה קדומה, אני לא הסתכלתי לעומק על המבחנים, אולי יש שם כן מה להגיד, אולי נחזור טיפה אחורה מחר. בכל מקרה אני רוצה לדבר שנייה על ה... קווים שוב, מקצרה, מינימום הכי, משפט קושי, קושי גרוסה, נוסחת קושי. אני כן רוצה גם לדבר על, נראה לי, על הערכה של קושי. אם אני רוצה לפתור תרגילים נורמליים, אז אפשר לפתור פה כמה וכמה תרגילים, מבחינתי עד שנסיים. אז שנייה, בואו נחזור ל-X. משפט קושי, נוסחת קושי, אצלנו הכל זה קושי, כמו שאוהבים להגיד. אז אני מצטט אותם בקצרה. שוב, המינימום ההכרחי.
ואז נראה מה אנחנו עוד רוצים לומר. אז כמה משפטים שקשורים זה לזה. יש שם גם נגיד משפט מוררה, שעל כל משולש זה זה, אבל הוא רק הכנה למשפט של זה. פה מבחינת פתרונות תרגילים, לא נראה לי שזה משהו מהותי להתעכב עליו. משפט קושי אומר את הדבר הבא, בגדול, בסדר? בלי להיכנס לניסוח מדוקדק. אם יש לנו D, תחום מה שנקרא פשוט קשר, שזה ניסוח סביר, תקנו אותי אם אמרו לכם משהו יותר מורכב מזה, תחום שאין בו חורים. לא, נגיד לא טבעת, טבעת לא טוב, עיגול מצוין. אם D משולש, בסדר? שולחים את הבפנים וכן הלאה. אם D תחום פשוט קשר, יש לנו F פונקציה שהיא הולומורפית שם, סלש אנליטית אותו דבר, גזירה מה שאנחנו רוצים וזה, פונקציה הולומורפית בתחום, ו-C נגיד, איזשהו עקום, עקומה, מסילה. איך שאמרתם את זה בהרצאה, זרימו עם המשפט הזה, מסלול, whatever, מסלול סגור בתוך D, אז האינטגרל על C, של F זה DZ, שווה 0. פונקציה הולומורפית, האינטגרל עליה, מתאפס. מזכיר אינטגרל מסילתי מחדווה 2, מי שמכיר מכיר מה שנקרא. אם יש לי שדה משמר, האינטגרל שלו זה 0. בסדר? מה הקשר בין פונקציה הולומורפית לשדה משמר? היו x שווה vy, פחות או יותר אותו דבר, רק בשפה מעט שונה. זה המשפט של קושי, בדרך כלל נראה לנו קושי, קושי גורסה, כן? והם קשורים זה לזה. מהי אותה הנוסחה של קושי? נראה לי גם את זה כדאי לרשום, זה מבחינתי 2 אם אתם רוצים. אז שנייה אני ארשום את זה כמו שצריך. נוסחת קושי אומרת, גם משהו פה קפץ כי אתם לא רואים אותו, נכון? אני לא יודע אם זה קפץ, צריך להעיף אותו מפה. אומרת את הדבר הבא. אם יש לי באמת D תחום פשוט קשר ו-F היא פונקציה הולומורפית ב-D וגם אם היא לא הולומורפית עדיין היא רציפה ב-D עם כובע בשפה של D, בסדר? תקנו אותי אם לא ראית את הסימון, בסדר? אני רוצה לסמן את הסימון המתמטי לשפה. ככה. סימון שראיתם? לא זוכר שראיתי במבחן, אני מניח שהיה כאילו, אבל אפשר לסמן את זה אחרת. כן, מכירים. כן, יופי, השפה של התחום, יעני המסביב שלו. ואז F כאילו, בעצם כן, ככה אני רוצה. לא, שתהיה אנליטית גם ב... ובכל התחום, בסדר? הולומורפית, ב-D ובשפה שלו. יהיה ככה עד הסוף. אז כל נקודה Z בתוך D, Z0, מתקיים השוויון הבא, זו הנוסחה של קושי. הנגזרת בנקודה, אפשר להעריך אותה באמצעות העול, ממש שווה. לאינטגרל החמוד הבא, יש שם איזה פקטור של שני פאי איי, זה בציק, גם בשאריות הוא מופיע שם וזה, צריך לזכור אותו ולא לשכוח. האינטגרל על השפה של B, של FZ חלקי Z פחות Z0 DZ. אפשר להכליל את זה, בסדר? את המשפט הזה אפשר להכליל. לנגזרות מסדר גבוה עם אותם התנאים, כלומר התחום פשוט קשר וזה, בסדר? באופן הבא, הנגזרת ה-nית, מה תיק נדביק ונשנה? הנגזרת n שווה ל...
f חלקי z פחות z 0 בחזקת n ועוד 1, ואני גוזר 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 שיתקמפל, אני צריך שמה לחבול בעין הצדק. וככה ש... אז זאתי הנוסחה של קושי. היא בעצם מאפשרת לנו לתאר נגזרות ונגזרות מסדר גבוה של הפונקציה באמצעות האינטגרלים המוזרים הבאים. בסדר? והמסקנה מפה דרך אגב זה שאם f באמת אנליטית סלאש הולומורפית אז גם מפתג כזאתי. ואז מפתג, אז גם מפתגיים. ואז כמו שאמרנו קודם על טיילור בחצי בעל פה שם, אם הפונקציה יש לה נגזרת אחת, בגדול, זה לא אפשר לדבר בדיוק, אבל בגדול, אם לפונקציה יש מרוכבת, יש נגזרת אחת, יש לה אינסוף נגזרות. שבמספרים ממשיים, השיט הזה לא בהכרח קורה, כן? לא כזה אופטימי. אבל זה מה שיש לנו פה. ערן, אפשר שאלה? אני חושב שבהרצאה הגדירו לנו את נוסחת קושי עם כאילו שהפונקציה רציפה בשפה, מה ששינית, שאלה מה ההבדל? לא, לא, לא הבדל. אמרתי, נסח משפט עם תנאים יותר חזקים ליתר ביטחון, אבל אם ראיתם בהרצאת המשפט היותר מדוקדק, אז מצוין. סבבה. בסדר? במרכאות מספיק שתהיה רציפה, אפשר להעיר את זה. אפשר להעיר את זה פורש, אני יודע בהרצאה צריך לדייק. מספיק, כן, נעיר ש... מספיק שהפונקציה תהיה רציפה בשפת התחום. אם לא יודע, יש איזו נקודה שם סליקה, משהו מסריח, זה בסדר. לא... אני לא חייב להיות ממש נגזרת שם, אבל בתוך התחום כן שתהיה, כן שתהיה גזירה. שאלות נוספות על הדברים שרשמנו פה? תוכל בבקשה אולי להסביר את האינטואיציה שמובילה אותנו להשתמש בקושי המוכלל? אני אנסח עכשיו את השאלה האחרת, תגיד אם אתה מתכוון לאותה שאלה שאני שואל עכשיו. באילו תרגילים זה יבוא לי? באופן כללי. נכון. סבבה, אז רגע. אני רוצה קודם כל לרשום גם את המשפט האחרון. ואז אני אגש למלאכה הזו, שוב, אנחנו רוצים להיות שם. כן, כמו שאמרנו למשל, אני בכוונה מזכיר לכם איזה כיף היה פעם. אמרנו את זה למשל על קושי רימן, כן, איפשהו, מתישהו, את זה, שאלות שואבים. אז בשביל זה באנו, כן? בשביל להצליח במבחן, לא בשביל ללמוד את החומר. נראה לי, כלומר, זה חמש שאנחנו מגיעים לפה. אז אני רוצה עוד משפט אחד, משפט הערכה. בסדר? רשום בסילבוס הערכת קושי, משהו כזה. אני חושב שהכוונה לזה, שזה משפט שאפשר היה לומר אותו באותו אופן גם בלא יודע איפה, שלמדתי אינטגרל מסילתי של ממשיים, בחדווה 2 או וואטאבר. פיזיקה, מסתם זה אינטגרל מסילתי וכיוצא באלו. איך אני חוסם אינטגרל מסילתי? בסדר? אז גם יש את התנאים, התחום ככה, הפונקציה ככה, בואו נשמע שנייה את התכלס, בסדר? אפשר לחסום אינטגרל מסילתי באופן הבא, האינטגרל של fz על c, לאו דווקא c סגור, בסדר? סתם c. בערך מוחלט, אני רוצה לחסום אותו, פשוט דברים מרוכבים, אם נדבר על קטן של הגדול שווה אם זה לא בערך מוחלט, i ועוד 1, לא קטן משני i פחות 1 או משהו כזה, אבל בערך מוחלט זה ממשי, ואז אני יכול לדבר על קטן שווה וגדול שווה. האינטגרל הזה בערך מוחלט, קטן שווה מהאורך של C כפול המקסימום של הפונקציה לאורך העקומה. כלומר, אינטגרל חסום על ידי המכפלה של אורך העקום או המסילה והערך המקסימלי של, שוב, יש דבר על F רק על ערך מוחלט שלה, לאורך המסילה. אם, לא יודע, חצי מעגל, בסדר? הרדיוס שלו 1, אז החצי מעגל הוא פאי, והפונקציה המקסימום שלה זה 2, אז האינטגרל חסום על ידי 2 פאי. פאי כפול 2. עכשיו, כמו שאמרנו, אלו שאלות, עכשיו שניתנו את המשפטים, אלו שאלות אוהבים לשאול בהקשר הזה, ויש פה באמת כמה סוגים של שאלות, בדומה למה שאמרנו. על קושי רימן. אז שאלה אחת שקלאסי לעשות זה איתה. אלעד, אפשר רגע? כן, כן, בטח. נראה לי בסעיף 2 זה בלי הנגזרת. זה לא מסתדר עם סעיף 3. רגע שנייה. סעיף 2, מה רשמתי? נכון, בלי הנגזרת, סליחה. זה היה...
כי זה, הנגזרת פה היא תמיד אחד פחות מפה. אז אם פה המעריך הוא אחד, פה הנגזרת צריכה להיות כאילו נגזרת אפס, ואז באמת בלי נגזרת. וזה יפה מאוד, אפילו לא... אמרת, ולשנייה עשיתי לב, אפילו לא ראיתי את הטאג, אני חצי עיוור. סיפור אישי, אתמול הייתי באופטיקנה, אחרי כמה שנים. קודם כל, העין שמאל שלי השתפרה, מקום שבע יש איזה שש וחצי, או נער, מה? צריך להחליף משקפיים, סך הכל. קיצר, אז שאלות שואבים. שזה בנו. אז תראו, שאלה אחת שאוהבים, בהקשר הזה, וזה כאילו משחק הזה קצת מחוכם. שאלה שאוהבים, שאלה, סגנון אחד, אני אומר סגנון קראת יותר מפעם אחת, סגנון אחד הוא פונקציה שחסומה על ידי ביטוי שמעלתו, יעני פולינום, תכלס יותר קטנה מאחד, זה כאילו שורש או משהו כזה, מעלתו קטנה מאחד, וצריך להראות שהיא קבועה. משתמשים בנוסחת קושי, ואז בהערכת האינטגרל, ומסבירים למה זה שואף לאפס או משהו בסגנון. מה שרשמתי פה, מורי רבותיי, זה תיאור כללי. זה מקסים. כדי לנסות להתחיל לקוות להבין, צריך לראות דוגמאות. אז בואו נעשה כאלו, ושוב אני... מקרה הכי נוטי, מה שאוהבים להגיד. אז רשמתי לעצמי פה 2018 ב' 2. 2018 ב' 2. אז כאילו פעמים חלקים? לא רשמתי את זה נכון, כי זה לא השאלה. זה חלק א', שאלה 2. יש מבחנים חלקים, מבחנים זה, אין לי מושג. גם עוד לכם בקבוצה, לא הבנתי את הסיפור הזה, מינימום 5W פחות 3 R, אח יקר, כאילו, תגיד כמה נקודות שווה הסעיף, אחי, מה אתה עושה? כזה תוך כדי מבחן, אני צריך גם להזיע, לראות שאני מצליח לעבור, כזה שהדודה לוקחת את המבחנים. אז מה שיש לי פה, זה 2018 ב', אבל במבחן זה חלק א'. זאת אומרת שיש חלקים במבחן הזה, ומבחנים אחרים אין חלקים. כל אחד איך ש... זורם לו, כל מרצה והשיט שלו. בואו נדביק את זה. יש לנו שאלה 12 היום, נכון? כי זה אחת צילמנו סתם שם. יפה, אחת ההספק. יש פונקציה שלמה לא קבועה, זה כן הוכיחו הפריחו, בסדר? נוסיף את זה פה. שלמה לא קבועה, כך שבלה בלה בלה. נעשה פה את הרוחב, 16. והאורך הוא נגיד 1.85. ואז אנחנו רואים פונקציה שחסומה על ידי ביטוי שמעלתו, כפי שהבטחתי, קטנה מאחד, וזה איזשהו דבר שאוהבים לעבור עליו. אני אמחיש לכם רק שדבר שאוהבים, יש פה שאלה כזאת נוספת, אולי נעשה אותה אחר כך. תעשו גם אותה במקום אתם רוצים, אפשר לסתור לכם. זה מ-2020. זאת. על אותו אחד, יש לי פונקציה שלמה, whatever, שקטנה שווה מאיזשהו ביטוי של Z, מעלה שלו קטנה מאחד, פה זה חזקת חצי, פה זה חזקת שליש, ואני צריך להסביר האם F קבוע, כנראה צריך לבוא בהכרח עם חטא. הראינו אותו רעיון. אז רשמתי בקווים מאוד כלליים, מה אני אמור לעשות? להשתמש בנוסחת קושי, ואז בערכת האינטגרל, ולהסביר למה זה שואף לאפס. כלומר, כדי להראות שפונקציה היא קבועה, כמו שנתנו גם מקודם, טוב תרגיל אחד, אבל בהקשר מעט שונה, אנחנו צריכים להראות למה, או בלי למה, להראות שהנגזרת מתאפסת. מספיק להכריח ש-f(z) שווה 0. לשם כך, מספיק להראות ש... F בערכה המוחלט שווה אפס. הערך המוחלט שווה אפס אם ורק אם המספר עצמו שווה אפס. אנחנו יודעים שלמספרים סתם זה לא עובד. כן, מספר הוא אחד, אם ורק אם הערך המוחלט הוא אחד, זה לא נכון. אבל באפס זה סבבה. וכדי לעשות את זה, כדי להראות שהיא שווה אפס, מספיק להראות שהיא קטנה באיזשהו משהו ששואף לאפס, ואז סנדוויץ' או וואטאבר.
וכך מספיק להראות שהיא קטנה ממשהו שבסופו של דבר שווה 0. כאילו זה מכין את הקרקע למה שרשמתי פה, צריך להראות שהיא קבועה, נוסחת גושי, אינטגרל וזה, ואז כאילו עם קושי אני מתאר את f' z באמצעות אינטגרל. הרעיון הוא כזה, בקווים יותר מפורטים עדיין כלליים, לתאר את f' z כאינטגרל באמצעות קושי, את f' z, את האינטגרל לחסום לפי משפט הערכה, להסביר מדוע החסם שמקבלים שואף לאפס. בגלל ש-F היא אנליטית, אני יכול לעשות את זה על איזה מעגל שבא לי. כן, ואז לקחת מעגל עם רדיוס כאילו גדול והולך, גדל והולך, ועבור הרדיוס הזה להסביר למה הפונקציה באמת מסכנה, הולכת לאינסוף. לאפס, סליחה. כי אינטגרל מסוד קושי, נוסיף את זה פה, אינטגרל על מעגל עם רדיוס R באמצעות קושי, ומסביר למה הוא שואף לאפס כאשר R שואף לאינסוף. זה הדברים שאוהבים. עכשיו אנחנו עושים את זה בפועל בדוגמה שלנו, בואו נעשה את זה כמו שצריך, ואז אולי נעיר בקצרה איך עושים את זה גם בדוגמה הקודם, אבל נראה איך אנחנו עומדים ביחס לזמן שבו רצינו לסיים. לפני כן שאלות על מה שרשמתי פה בדקות האחרונות? כן, בבקשה. בעצם הם רוצים כאילו הוכח הפרח, והם אומרים, יש פונקציה שלמה שהיא לא קבועה. ועכשיו אתה דיברת על כשהפונקציה קבועה, אז אנחנו סתם כדי להבין את המכוון שאנחנו נוכיח, כאילו מה... אנחנו מפריחים. קצת איבדתי. אוקיי. הפסוק הזה הוא פסוק שקר. פונקציה שלמה שקיימת את זה, חייבת להיות קבועה, ושוב, זה הסטייל. כן, סבבה, שזה ביטוי שם. לא התקשר לי. סבבה, המעלה שלו קטנה מאחד, אז היא חייבת להיות קבועה, אבל אתם רואים פעם, הנה פונקציה קבועה, אבל הסבר הוא אחר. לא קושי רימן, אני מוסר בסדר מהפונקציה, מה זה יום הזה וי. הסבר הוא מכיוון אחר. להראות שהיא קבועה באמצעות הנוסחה, אז אמרנו, מתישהו כנראה כדאי לסכם, כדי להראות שפונקציה קבועה, מה אני צריך לעשות? מה יכולות להיות האופציות? יש לנו כבר שתיים, קושי רימן ו... משחת קושי, יש בהמשך אילנו משפט היחידות ועוד דברים. אז בואו נעשה את זה כמו שצריך. אז אם כן, בוא נגיד נסמן ב-CR את המעגל שרדיוסו בראשית, הפוך, מרכזו בראשית ורדיוסו R. הפונקציה שלנו היא שלמה. זאת אומרת שהיא אנליטית תמיד, הולומורפית תמיד, ספציפית בעיגול, נכון? כיוון שהפונקציה שלמה, אפשר להשתמש בנוסחת קושי עבור הנגזרת על המעגל הזה. כלומר, פה סימנתי את זה עם z0, אז נראה לי שאני אמשיך עם z0, סבבה? אבל אפשר לסמן Z כאילו, ואז במקום Z לסמן W. העיקר שיש פה שתי אותיות. אחת זה כאילו קבוע ביחס לאינטגרל, והשני זה הפרמטר שלו. פה זה הנגזרת הראשונה, אז אני רושם טאג, וכאילו N שווה 1. יש פה 1 עצרת, חלקי Z פחות Z 0 בחזקת 1 ועוד 1 לכל Z. 0 בעיגול, אבל R הוא גדול כרצוני. איזה מעגל שבא אני בוחר, כי אנליטית היא שלמה, היא רציפה, היא אנליטית תמיד, אז אני יכול לדבר תכלס על כל Z 0. מי שרוצה יכול לנסות קצת הפוך. לכל Z 0 קיים איזשהו מעגל שרדיוסו R ומקיף, כן, ומכיל את Z 0 או Z 0 בתוכו, או משהו כזה, ואולי אפילו ניסוח עדיף. נעשה את זה ככה בדיעבד, אז אם כן, תהיה איזשהו z0 נקודה ב-c, נרצה להראות שהנגזרת בה היא 0,
קיים איזשהו R, כך שהערך של Z0 המוחלט קטן מ-R, ואז אני מסמן ב-CR את המעגל של מחזור בראשית רדיוסו R, כיוון שהפונקציה שלמה, בלה בלה בלה, ו-Z0 באמת נמצא בתוך העיגול, כי לקחתי R גדול יותר. אז זה מה שאנחנו מקבלים. שוב, השתמשנו בנוסחה עבור n שווה 1, זו הנוסחה הכללית. יצרנו פה n שווה 1, נוצר נגזרת ראשונה. והנגזרת שלנו שווה ל-1 חלקי 2 פאי i חלקי z פחות z0 בריבוע. פה יש לי 2. פה יש לנו 2. ושוב, אני רוצה לדבר על חסמים, לחסום את זה בערך מוחלט, אז לחסום בערך מוחלט בעצם על הכל. זה הערך המוחלט של fz, f תג z 0, שווה לערך המוחלט של הדבר הזה. טוב, פה רשמתי, העתקתי את המשפט מקודם, אז זה כאילו שפה של D, אבל תכלס קראנו לו פה CR. אפשר לגזור עם הסימון הזה. CR, גם פה CR. איך מוחלט לא עושה פה הרבה בשלב הראשון? כי אין לנו מעיף את ה-I, נכון? הפלט של I זה 1, אז יש לי פה 1 חלקי 2 פאי, כפול, זה כפול כמובן בחוץ, ערכו המוחלט של האינטגרל. וזה כמו שאמרתי השלב הראשון, אפילו הראשון וחצי. תאר את f tag כאינטגרל על מעגל, כי משפט נוסחת קושי מאפשרת לי. האינטגרל עכשיו, לחסום אותו במשפט הערכה, התחלנו, שמנו ערך מוחלט, ואז להסביר למה החסם שמקבלים באמת שואף לאפס. לפני שנמשיך לחסום אותו, שאלות על מה שרשמנו עד לכאן. בואו נמשיך לחסום אותו. הגענו לפה, וקטן שווה משני פאי כפול. כפול מה? האורך של CR, והמקסימום של הפונקציה על CR, אבל שימו לב מה הפונקציה, זה לא FZ, זה הדבר הזה. זה המזרוב הזה. בערך מוחלט כמובן. אפשר טיפה לסדר פה עכשיו. אנחנו יודעים שמדובר על מעגל שרדיוסו R, אז ההיקף שלו זה 2 פאי R. אפשר לרשום את זה. כעת, LCR, LCM. זה שני פערים, שאלות הערות כמובן לשאול ולהעיר, לא להתבייש. כמו כן, CR הוא קבוצת כל הערכים, קבוצת כל המספרים Z, שמקיימים ערך מוחלט של Z שווה R, נכון? לא Z, אלא Z. ולכן במקום Z שייך ל-R, ל-CR, סליחה, אפשר לרשום ערך מוחלט של Z שווה R, נכון? זה יותר פשוט, אבל הקודש שהוא שווה R, יודע שיש לי עם מי לעבוד. אפשר שנייה שאלה? כן? שעשית, כשהשתמשת במשפט של הערכה, אז הוא לא צריך להיות ביחד עם האינטגרל? כאילו, אתה יכול שנייה רגע לעלות למעלה למשפט עצמו? זה. השפעתו על אינטגרל של זה, סבבה. כן, אני חוסם את האינטגרל באמצעות האורך כפול המקסימום של הפונקציה. פה ספציפית הפונקציה היא לא fz, אלא עם המכנה המסריח הזה. ושוב, זה כאילו הסדאפ. גם בשאלה שסיימנו שם ב-2020, אותו רעיון בדיוק. נסיים את זה, נראה לי שהזמן גם להסתכל עליה קצת. אלא ברק, מה בעצם הוביל אותך להפריך את הטענה? כאילו, מראש? אז מה שוב, שאלות שאוהבים, אם פונקציה חסומה על ידי ביטוי שהמעלה שלו קטנה מאחד, אז היא קבועה. אינטואיטיבית, זה כבר הסבר אקסטרה, כן?
אנחנו יודעים שפונקציות שלמות לא יכולות להיות כאלה. במרוכבים זה לא עובד, זה לא גזיר, זה רב ערכי, כמו שאמרנו קודם על לוגריתם, שורשים וזה לא מסוגלים מרוכבים. אז פונקציה שלמה, אינטואיטיבית, כן? היא פולינום, או משהו בסגנון, או מעריכית, או משהו כזה. השורש הוא קטן מדי. כדי להיות שלמה וחסומה עד השורש, היא חייבת להיות קבועה. גם סינוס וקוסינוס, הזכרנו מקודם. הן לא חסומות. תכלס ביטויים מעריכיים, כן, הם חזקים אפילו יותר מפולינום, באופן מפתיע, במקרה המרוכב. אבל הדרישה לשלמות, זה לא ששלמה שווה פולינום, זה לא נכון להגיד את זה ככה, כן, אבל אינטואיטיבית. המינימום ששלמה יכולה להיות מבחינת כמה מהר היא שואפת לאינסוף, זה f z שווה z, משהו כזה. ברגע שאיזה שורש עם מעלה קטנה יותר חוסם אותי, בין אם זה שורש שלישי כמו פה, בין אם זה שורש רגיל כמו שצילמנו והסתכלנו לרגע על המבחן ב-2020, ומן הסתם יש עוד דוגמא או שתיים כזה לוח מבחנים שבשנים האחרונות. אמרתי, אחד זה לא חושד, שתיים זה כבר תופעה. בטח אם יש יותר. ברגע שמשהו ממעלה קטנה מאחד, יעני זה שורש כזה או אחר חוסם את הפונקציה שלי והיא שלמה, היא חייבת להיות קבועה. זה אינטואיציה, כן? בפועל, אם אני זוכר את המשפט הזה, ואיך אני מתקדם בסד"פ הזה בשביל פחות התרגיל, אז כל התרגילים האלה, פחות או יותר כבר הבסתי אותם, כולם חוזרים על עצמם. הדבר השלישי שאני רוצה לומר זה מתי שאתה שמש בנתון, כן? כמו תרגיל מתמטי, מתי שאתה שמש בנתון, והנה מגיע הנתון. אני רוצה לחסום את הדבר הזה, אז אם אני אגדיל את המונה, בוודאי שאני אקבל משהו גדול יותר, והמונה חסום על ידי... נוסף לכך, המונה ערך מוחלט של fz חסום על ידי... אני לא יודע מי הביא שם את השבע בחזקת 53 הזה, לעשות איזה בדיחה פנימית של המרצים, עם שורש שלישי, זה ככה, של ערך מוחלט של זד, ולכן אם נחליף את המונה בזה, בוודאי נקבל משהו גדול יותר, או בוא נגיד, בניסוח יותר חלבי, הביטוי לא יקטן. מן הסתם הוא יגדל, אבל אנחנו לא יודעים להבטיח את זה. בסופו של דבר הפונקציה כן קבועה. אז פה הדבר הזה, למה אני הופך אותו? נעתיק נעתיק נשנה. LCR אמרנו 2 פאי R. FZ, אני מחליף אותו ב... הדבר הזה. Z שייך ל-CR, אני יכול לרשום, אמרנו, ערך מוחלט של Z שווה R. אז אלה השינויים שהכרזנו עליהם בטקסט שורה מעל. עכשיו בואו נמשיך טיפה לסדר פה. קודם כל שני פאי ושני פאי, מצמצמים להם, יש לי כאן R. דבר שני, אני נמצא במקום, כשאני מדבר על הביטוי הזה, אני נמצא במקום שבו ערכו המוחלט של Z שווה ל-R. אז במקום ערך מוחלט של זה אני יכול פשוט לרשום R, ואם אני שנייה מסדר את זה, יש לי פה את המקסימום של 7.53 כפול שורש שלישי של R חלקי, פה אני יכול להכניס את בריבוע בפנים אם אני רוצה, נכון? לרשום Z פחות Z 0, כשמדובר בערך מוחלט והעלאה בריבוע אני יכול להחליף את הסדר ביניהם, קודם כל לעלות בריבוע ואז לעשות ערך מוחלט כמו שרשום פה, או קודם כל לעשות ערך מוחלט ואז לעלות בריבוע כמו שרשום כאן. בכל אופן, ה-R הזה הוא קבוע, אז אני יכול להוציא אותו החוצה, בסך הכל יש כאן 7 בחזקת 53, R בחזקת R כפול שורש שלישי של R, זה 4 שלישים במעריך, והמקסימום של ה-1 חלקי זה. ופה זה כפול או משהו. אז נותרנו עם השאלה, למה שווה המקסימום הזה, או שוב, לחסום אותו על ידי משהו, ומשם להתקדם. זה מה שאנחנו יודעים מן הסתם להגיד בוודאות, שהוא ילך לנו בסופו של תהליך לאפס. כבר נראה איך אנחנו עושים את זה, אבל שאלות על המהלכים שעשינו פה בדקה שתיים האחרונות? אז תראו. בדומה למונה. אני יודע פה לדבר באופן מאוד משביע רצון על ערך מוחלט של Z.
יודע שהוא שווה ל-R. הבעיה היא שלא רשום לי ערך מוחלט של Z, אלא ערך מוחלט של Z פחות Z 0. איך מ-Z פחות Z 0 אני יכול להגיע לערך מוחלט של Z? אז מן הסתם, כשיש לי... הזמן קצר, אז אני רוצה כבר... כשהוא רוצה לענות, שאני בעצמי. איך אני דואג שיהיה פה ערך מוחלט של Z בלי להפריד אותו מה-Z 0 הזה? יהיה לנו משולש האינטגרלי. האיש ממנו משולש מה? עם הערך המוחלט עליו, כשאתה עושה ערך מוחלט של מה שקטן שווה מהערך המוחלט של הערך המוחלט. כן, יפה מאוד. איך קראת לו? או שסתם אני שמעתי... נראה לי קראו לזה שוויון המשולש האינטגרלי. לא, האינטגרלי זה אינטגרל של ערך מוחלט, גדול שווה מערך מוחלט של אינטגרל. אבל זה שוויון המשולש, נקודה, אפשר לא יודע, אולי השני, משהו כזה. אז אומרים פה יפה. אומרים פה יפה מאוד, בוא נשמע את הדברים כמו שצריך. אנחנו רוצים שיהיה לי ערך מוחלט של Z. וואלה, כשיש לי הפרש בין A ו-B, בערך מוחלט, אני יודע להפריד אותם לשני ערכים מוחלטים, לפי שוויון המשולש. זה זה ועוד זה. מה הבעיה פה? הבעיה פה, שאם במקום זה אני ארשום, עזבו שנייה את בריבוע, בסדר? אני ארשום Z בערך מוחלט ועוד Z של 0 בערך מוחלט, לפי מה שאי שוויון המשולש אומר, אנחנו נגדיל את המכנה, ואז, כמו שאמר אדם קדמון, מכנה גדול, שבר קטן. ואני לא יכול להקטין את השבר, רוצה להגדיל אותו, רוצה למצוא חסם מלמעלה. אני אשאף גם ל-0 אחר כך. כל שזה בונוס, מה שנקרא. אז אי שוויון המשולש, אי שוויון המשולש הזה, הוא אמנם לוקח, יכול לקחת את Z מתוך ערך המוחלט שבו הוא נמצא שוחה בג'קוזי עם Z 0, ולשים אותו בנפרד, אבל הוא יקטין לי את הביטוי. אני, אסור לי, צריך רק להגדיל. כן, בא פה לעזרת חבר, כמו שאמרו כאן יפה, אי שוויון המשולש, לא יודע, שני, תדעו, פשוט זה אותו אחד רק רשום אחרת. אוקיי, קורא לו ההפוך. ההפוך, סבבה, המתחכם, הרשע, בסדר, איך שאתם רוצים. A פחות B תמיד גדול שווה מזה, מערך מוחלט של A פחות ערך מוחלט של B. וכל זה בערך מוחלט שיהיה חיובי. האינטואיציה מאוד ברורה, פה כאילו יכול להיות אותם ששניהם B זה מינוס, ואז A ו-B דווקא מצטברים ולא מתקזזים, ופה תמיד A ו-B מתקזזים. הגדול, נשאר לי ההפרש ביניהם. זה נקרא, יש ביניהם שולש השנים, וזה קלאסי. השאלה לשאול מה הייתה המוטיבציה מאחורי זה, איך ידעת? זו השאלה הטובה. לראות פתרון ולהבין שהוא נכון זה דבר אחד. לדעת למה מי שעשה את המהלך הבא, עשה את המהלך הבא, שזה באנו לפה, אז איך ידעתי? אז אנחנו בדומה למונה, אי ואבא שיננה. מה קורה? בדומה למונה, אנחנו רוצים שבמכנה יופיע ערך מוחלט של Z, כדי שנוכל לרשום R, אך יקר, במקומו. כדי לפרק ערך מוחלט של הפרש לשני ערכים מוחלטים, יש לנו את אי שוויון המשולש, אש המשולש, אש הקט שם. אבל רוצים לעשות אי שוויון כזה שיקטין את המכנה. כיוון שהביטוי שלנו, Z פחות Z 0. אתה במכנה, ואנחנו רוצים להגדיל את השבר כולו, אנחנו צריכים להשתמש באי שוויון שיקטין את המכנה. כלומר, זה שתיארנו פה, Z פחות Z 0, גדול שווה מערך המוחלט של Z פחות ערך המוחלט של Z 0. טוב, זה את זה, מעתיק מדביק, ואז ממשיך. קטן שווה מי? מה שיש לנו פה, זה תובלה בריבוע, כן? כל זה גם בערך מוחלט, וזה בריבוע. ועכשיו אני אומר, ברגע שיש לי ערך מוחלט של Z בנפרד, אני יכול במקומו לרשום R. ברח לי הכל מהסביבת נוסחה, רק שנייה. לא. כן.
קודם כל לרשום R, וטוב, שנייה נפתח סוגריים, נכון? יש לנו פה איזושהי עלה בריבוע, אולי שווה להדגיש, ברגע שהחלפנו את Z ב-R, ברגע שאין יותר Z, אז הביטוי קבוע, ואין משמעות יותר למקסימום. מה הערך המקסימלי של זה? זה קבוע, זה תמיד אותו דבר. ביטוי קבוע, ואפשר לוותר על המקסימום. מקבלים שהביטוי שלנו שווה למה שיש פה. מעבר לזה בואו שנייה גם נפתח סוגריים, אז יש לי שם אהבה לי פרח המוחלט, R הוא חיובי אז זה לא כזה קריטי, אבל בסדר שיהיה. אני פותח פה סוגריים, כפל מקוצר, אז יש לי R בריבוע מינוס 2R ערך מוחלט של Z0 ועוד ערך מוחלט של Z0 בריבוע. עכשיו בפשטות, זה כבר עניין של חדווה הראשון, המעלה של המכנה היא 2, זה 4 ריבוע, המעלה של המונה זה 4 שלישים, המעלה של המכנה גדולה יותר, אז זה שואף ל-0. מי שרוצה לנמק נימוקים יותר פנסיים, לא יודע, לחלק הכל בחזקה גבוהה או משהו כזה, אז בהחלט יכול לעשות זאת, לא נראה לי אבל שבשלב הזה אנחנו צריכים לעשות את זה. שואף לאפס כאשר R באמת שואף לסוף, כי המעלה של המונה לא, R בשלישים קטנה מזו של המכנה שהיא 2, ואז סך הכל, אם שנייה התחלנו ופגענו, שוב, חפרתי פה במלל גם כן, אפשר בהחלט לקצת את הפתרון עצמו שקיבל 100, אני רוצה שנבין ביחד, לא רק נפתור. F tag Z0 שלנו, שימו לב, Z0 הוא קבוע, סך הכל קטנה מזה, סך הכל קיבלנו ש ערך מוחלט של F tag Z0 קטן שווה מהדבר הזה, ששואף ל-0, ולכן גם F של ערך מוחלט, ערך מוחלט של F tag Z0 חייבת להיות 0. וכמו שדברנו מקודם למעלה, אני רואה שוב פעם למטה, גיבו לכל תעלול, אם הנגזרת היא 0 בכל נקודה, אז הפונקציה באמת קבועה. אז זה שוב ריקוד שאוהבים לרקוד. לא אומר שכל מבחן היה 10 שאלות כאלה, אבל הוא יותר ממבחן אחד, שאלה כזו הופיעה. אז מה שלנו היום כמעט כבר תם, אבל נראה לי שמחר, אחרי התזכורת, כדאי להתחיל מעוד דוגמה כזאת, כשנתקדם הלאה, ולשאלות אחרות שאפשר לשאול, אוהבים לשאול. על כל קושי, כל סיפור של קושי, הנוסחה והמשפט והערכה וכיוצא באלו. שאלות על הדברים שרשמנו פה, חברים? כן. כן. בעצם יכולנו גם, כשעשינו את המעבר, כשרצינו להציב F מוחלט של Z שווה R, יכולנו גם להציב ש-Z שווה ל-Z0 ועוד R, ואז Z0 היה נופל. Z שווה Z0 ועוד R? בהנחה ב-Z0 זה המרכז של המעגל. כן. אז אתה הולך פלוס R ואתה מגיע ל-Z. אפשר להתחיל. אפשר להסתכל על המעגל הזה, אם רוצים. ואז אתה ישר מוריד את ה-Z0 ואתה נשאר רק עם R ישירות. נכון, אבל אז את המחיר הזה אני צריך לשלם פה. נכון, כי עכשיו במונה יש לי Z ולא Z פחות Z0. לא, במקום איך מוכרד שזה עד אפשר עדיין להציב, אתה אומר עכשיו הופיע לי הזה עד אפס למעלה. כן, אותו דבר, למעלה אז אני אעשה אי שוויון המשולש, נכון? כדי להיפטר, כן, למעלה. כן. אין לך איך חלק לגמרי מהסרכה של האי שוויון המשולש, אבל אפשר בדיוק באותה מידה לבחור לא רק מעגל, מלבן ששואף, הרי זה עובד על כל תחום, היא שלמה. הקלאסי זה לבחור מעגל עם רדיוס R. אבל גם אם נוכחים מעגל עם מעגל מוצר מרכזו ב-Z0 ולא ב-0 כמו שאתה מציע, זה היה מצוין, אבל זה לא חוסך עבודה כנראה. מזה לא יכול להתחמק. למרות שאני לא בטוח היה צריך להישיב בין המשולש, כי כשאתה מחליט שאתה נפטר מ-Z, ויש לך רק Z0 ועוד R, במונה ובמכנה, אז Z0 הוא כבר חסר משמעות. זה כאילו קבוע. אתה עובד רק עם R ו-Z, ו-R שואף לך לאינסוף. אז Z הוא כאילו לא, אז Z במרכאות לא קבוע, משתנה שיש לי בפנים, זאת המקסימום
על המעגל, זה פחות זה אפס. צריך גם אותו איכשהו לחסום. אוקיי, קשה לי לראות איך בחירה אחרת של התחום, של המסלול יעני, תשפר עמדות מבחינת כמה עבודה צריך לעבוד. יש שם בכל מקרה Z מצד אחד, וזה פחות Z מצד שני. אוקיי. שאלות נוספות למישהו, חברים? היה אפשר לפתור את זה משפט היחידות? משפט היחידות, קשה לי לראות איך. להגדיר את הסדרת Zn ככה שאחד חלקי n כאילו הולך לאפס, ואז אפשרות חסומה על ידי אפס. זה היה נותן לי אולי, הייתי יכול אולי להסיק ש-f של 0 שווה 0, נכון? אבל יש לנו נקודת הצטברות ל-Zn ב-0, ואז אם היא שווה, זה לא אומר שכאילו היא קבועה או משהו? לא, לא, משפט היחידות אומר משהו קצת אחר. נגיע אליו, לא יודע אם מחר או מחרתיים, נגיע אליו. נראה לי מחר, לפי איך שהסילבוס נראה. תגור, תודה. יש לי שאלות נוספות על הדברים שרשמנו פה, חברים? יש לי על מקודם, משהו מלפני, אז אולי אחר כך, אם למישהו אין שאלות. אולי רק אם תוכל לעשות בהקשר לשאלה הזאת, איזושהי חזרה קצרה ממש על התהליכים כזה שאני אמור בראש להעביר את עצמי כשאני ניגש לפתור אותה. ומה מוביל אותי שוב. נעשה דוגמה נוספת כזאת, אבל שוב פעם, רשמנו את הדברים, אני אשלח את ה-PDF כשנסיים, אנחנו רוצים לסיים באמת. מה שמוביל אותי זה הדבר הזה, והדרך היא כזו. שוב, נראה לי שמחר נעשה באמת דוגמה נוספת כזאת, ושנמשיך הלאה. יש לי מישהו שאלות נוספות על מה שעשינו היום, חברים? כן, אז בנוגע למקודם, אני אנסה להיות טיפציתי בנוגע לאיפה מקודם, שאתה יכול רגע לעלות קצת? אני עולה, תגיד לי רק איפה לעצור. כשיש שם בנוסחת קושי רימן, במשוואות קושי רימן או בנוסחות שרשמנו פה עכשיו? לא, לא, לא משפט קושי, נוסחת קושי רימן. אוקיי, אלה שעשינו מקודם, יעני. כן, אז כאילו פשוט, שוב, רק זה משהו שפשוט לא, מרגיש לי לא טבעי לנמק אותו, משהו פה, כן, באזור הזה. כן. אני לא זוכר בדיוק איפה, אבל שוב, שהיה את ה... שאלתי על זה מקודם עם ה-CX, שיש איזושהי פונקציה שנשארת לך. כן. שעושים אינטגרל, אז הם, אני חושב ששאלו, רגע, כן, אז... מצאו את הפונקציה האנליטית שמקיימת ככה וככה. אז כאילו באותה מידה אפשר גם לשאול האם יש פונקציה אנליטית שמקיימת ככה וככה, נכון? כן. אוקיי, ואז יכולים לתת לך תנאים למשל שמובילים לפונקציה אולי שלא קיימת, או שהיא לא הולומורפית, לצורך העניין, נכון? כן, שהיו, אין פתרון למדר הזה, זה מראי... עכשיו כן, מדר אז כאילו... כמעט מדויקת. אז כאילו, איפה אני אמור להגיד שהנה, פה הבעיה, כאילו, באיזה חלק? כאילו כשמה אני לא מוצא? זאת אמורה להיות V, נכון? עכשיו נניח שאני גוזר את V לפי X, מקבל את זה. זה אמור להיות שווה למינוס U לפי Y. אבל הייתי מקבל שאצלנו U לפי Y זה דווקא מינוס Y, לא יודע מה. ואז זה לא עובד תמיד. זה עובד רק ש-X שווה Y. רצו פונקציה שלמה שתהיה עבוד תמיד. אז אין פונקציה כזאת. אוקיי, סבבה. טוב, אני אחפש דוגמה כזאת, אבל פשוט ראיתי בתרגילי בעיה. תודה רבה. סבבה. שאלות נוספות מה שעשינו היום, חברים? טוב, אז בואו נסיים, אני גם צריך להתכפר. אני עכשיו יושב על זה, ואני אשלח את זה את ה-PDF שם בקבוצות, יש שתיים, לא יודעת לסוף למה, אבל יש שתיים. וההקלטות שוב, אם עכשיו רבע לשבע, מעד סדר גודל של כשעתיים, אז אני לא רוצה לנכס, אבל עד שמונה, אני באמת מקווה שהן כבר תהיינה קיימות. שמור אתכם, תולי ברמצה מה שחשוב, מחר זה בתשע, בסדר? אותו קישור. תודה רבה. יאללה ביי. תודה רבה.